שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקודמים ראינו מה זה מטריצות אלמנטריות ומה התפקיד שלהן. ניזכר בזה היום ונפתור כמה תרגילים. אז בואו נצא על הדרך. אז הנה, מה זה מטריצה אלמנטרית? E, מטריצה ריבועית מסדר N על N, נקראת מטריצה אלמנטרית, אם e היא מתקבלת מ-I, ממטריצת היחידה, על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת על השורות שלה. אפשר לעשות גם פעולה אלמנטרית אחת על העמודות. מה ההבדל ואיך משתמשים? בואו נזכר גם בזה. אז אם פי היא פעולה אלמנטרית על שורות, ו-e היא המטריצה האלמנטרית פי של i, כלומר, e התקבלה מ-i על ידי ביצוע הפעולה פי על השורות של שלה, אז פי של a, כלומר, לקחת מטריצה a ולבצע עליה את הפעולה פי, זה אותו דבר, זה שווה, ל-e כפול a, כלומר זה שווה לכפול את המטריצה a במטריצה האלמנטרית e מצד שמאל. לבצע פעולות על שורות שקול לכפל משמאל במטריצה האלמנטרית המתאימה. מה זה מתאימה? זו שביצענו על i את אותה פעולה שרוצים לבצע על a. ושימו לב מי זאת a, a היא מטריצה מסדר m על n, מסדר כלשהו. כל מטריצה אפשר לבצע עליה פעולות אלמנטריות, היא לא חייבת להיות ריבועית מסדר כלשהו. מבצעים עליה פעולה אלמנטרית, זה שיקול לכפל משמאל במטריצה אלמנטרית מתאימה. ולכן, שימו לב גם לסדרים. E היא מטריצה מסדר N, סליחה, E היא מסדר M על M, אנחנו כופלים מצד שמאל, לכן A היא מסדר M על N. והתוצאה תהיה m על n, כי כשאנחנו מבצעים על a פעולה אלמנטרית, הסדר לא משתנה. ועכשיו יש לנו מיו, פעולה אלמנטרית על עמודות, איזושהי פעולה אלמנטרית אחת שעושים על עמודות מטריצה. e, הפעם מסדר n על עליהם, זו המטריצה מיו של i, כלומר e מתקבלת מ-i על ידי ביצוע. הפעולה האלמנטרית האחת מיו, על העמודות של I. אז מה יהיה מיו של A? כלומר, למה זה שווה שלוקחים את המטריצה A ומבצעים עליה, על העמודות שלה, את הפעולה מיו? זה יהיה לקחת את A ולכפול מימין במטריצה האלמנטרית E, המתאימה, והסברנו כבר מה זה מתאימה. ושוב, שימו לב לסדרים, A היא מטריצה מסדר M על N. אנחנו כופלים מימין, לכן E היא מסדר N על N. והסדרים מסתדרים והכל מתאים. אנחנו בשיעור הזה נפתור תרגילים ונראה איך כל הדבר הזה עובד. אז הנה התרגיל הראשון. נתונה מטריצה A, 1, 2, 1, 3, 5, מינוס 2, לא ריבועית, מסדר 2 על 3. גם עליה אפשר לעשות פעולות אלמנטריות. מה אנחנו רוצים לעשות? מצאו מטריצה B שונה מ-0, כך ש-b כפול a קנונית. שימו לב, אנחנו מבקשים b שונה מ-0, למה? תארו לכם ש-b שווה ל-0, אז 0 כפול a זו מטריצת ה-0, והיא כבר קנונית, סיימנו. אז אנחנו לא רוצים את זה, לכן מבקשים b שלא תהיה מטריצת ה-0, אבל b כפול a צריכה לצאת מטריצה קנונית. אז בואו נראה מה עושים. הנה הפתרון. ניקח את המטריצה a, ונדרג לקנונית, כי אנחנו רוצים בסוף לקבל מטריצה קנונית. נרשום את הפעולות האלמנטריות שאנחנו מבצעים, כי לא לשכוח, כשאני לוקחת את A ומבצעת פעולות אלמנטריות על השורות לקבלת קנונית, כל פעולה כזו יהיה כפל במטריצה אלמנטרית מתאימה. לכן אני צריכה לרשום לעצמי את הפעולות שאני עושה. אז בואו נתחיל. הנה המטריצה A, אני רוצה קנונית, אז צריך קודם כל לדרג, מאפסים את 3. r2 מקבל r2 פחות 3r1. זו הפעולה פי 1. מה מקבלים? הנה התוצאה. בואו נעשה את החשבון, תבדקו. עכשיו ממשיכים. מה אני צריכה לעשות עכשיו בשביל קנונית? להפוך את המינוס 1 לפלוס 1. לכן הפעולה הבאה, פי 2, על השורות תהיה r2 מקבל מינוס r2. מה נקבל? הנה המטריצה. ובשביל קנונית אנחנו צריכים לאפס גם מעל האיבר המוביל 1, כלומר צריך לאפס את 2. מה הפעולה השלישית האלמנטרית שנעשה? r1 מקבל r1 פחות פעמיים r2. מה יוצא בסוף? הנה, 1, 0, 9, 0, 1, 5, זו המטריצה c. c היא מטריצה קנונית. לקחנו את a, ביצענו שלוש פעולות אלמנטריות על השורות, קיבלנו מטריצה קנונית. עכשיו, נתרגם את זה לכפל מטריצות. נחשב קודם כל את המטריצות האלמנטריות המתאימות, E1 עבור הפעולה פי1, E2 עבור הפעולה פי2 וכן הלאה. מי תהיה E1? אנחנו ניקח את ה-I המתאימה, מאחר ואנחנו נכפול, אנחנו עובדים על השורות, אנחנו נכפול מצד שמאל, ולכן E צריכה להיות מסדר, 2 על 2, כדי שנוכל לכפול. 2 על 2 כופלים במטריצה 2 על 3, הכפל מוגדר. אז לקחנו את i2, ואנחנו מבצעים את הפעולה הראשונה, פי 1. r2 מקבל r2 פחות 3r1. שימו לב, זה בדיוק אותה פעולה שרצינו לעשות על a. מבצעים אותה על i, קיבלנו מטריצה. זו מטריצה אלמנטרית, כי ביצענו פעולה אלמנטרית אחת, ונקרא לה e1. באותו אופן נחשב את E2, לוקחים את אותה מטריצה I, 2 על 2, מבצעים את הפעולה פי 2, R2 מקבל R2 פחות, eh, R2, סליחה, eh, כפול מינוס 1, R2 כפול מינוס 1, זאת המטריצה E2. ונשאר לנו הפעולה השלישית והאחרונה, שוב פעם לוקחים את אותה I ומבצעים עליה את הפעולה השלישית. r1 מקבל r1 פחות פעמיים r2. זו הייתה הפעולה השלישית שעשינו עבור a. זהו, יש לי מתורגם כל פעולה אלמנטרית למטריצה אלמנטרית. עכשיו נתרגם את זה לכפל מטריצות. הנה המטריצה a, אני כופלת משמאל ב-e1. למה משמאל? כי אנחנו רוצים לעבוד על שורות המטריצה a. מקבלים איזושהי תוצאה. מה שמקבלים E1 כפול A, שקול ללקחת את A ולבצע את הפעולה הראשונה. על התוצאה, הנה היא, אנחנו מבצעים את הפעולה פי 2. כלומר, את התוצאה הזו אנחנו רוצים לכפול ב-E2. הנה. נקבל את המטריצה הבאה בתור. הנה היא. עכשיו, את המטריצה הזאת, שפירושו A כפול E1 כפול E2 בסדר הזה, אנחנו נבצע עליה את הפעולה השלישית. לכן על התוצאה הזו אנחנו מבצעים את הפעולה השלישית, כופלים במטריצה השלישית. ומה יוצא בסוף? המטריצה C. בסוף קיבלנו את המטריצה C. זהו, שימו לב, הנה, זאת המטריצה B המבוקשת. אם אני אקח את B להיות E3 כפול E2 כפול E1 בסדר הזה, כאשר נכפול את A, מה נקבל? כתוב לי, נקבל C. ומי זו C? מטריצה קנונית. והצלחנו למצוא מטריצה B, כך ש-B כפול A שווה למטריצה הקנונית C. רק נשאר לנו עכשיו למצוא באמת את B. לקחת את המטריצות E1, E2, E3, לכפול לפי הסדר שכתוב כאן, E3, E2, E1, וקיבלנו את המטריצה B. בואו נעשה את החשבון. B זה E3, E2, E1, מאוד חשוב להקפיד על הסדר. אין חוק חילוף בכפל מטריצות. לכן אני מבצעת על A קודם את E1, אחרי זה E2, אחרי זה E3, ולכן זה סדר הכפל. הנה שלושת המטריצות שחישבנו קודם. נשאיר את 1 מינוס 2, 0, 1, ונכפול את 1, 0, 0 מינוס 1 עם 1, 0. מינוס שלוש, אחד. מה מקבלים מהכפל של שתי אלה? שימו לב, זה אומר, קחי שורה ראשונה. אה, לא, אנחנו עובדים עם זאת. זה אומר, קחי שורה ראשונה, אחד, אפס. הנה. זה אומר לי, קחי מינוס שורה שנייה, שלוש, מינוס אחד. שלוש, מינוס אחד. עכשיו, נכפול את שתי המטריצות האלה. אני יכולה לכפול. המטריצה השמאלית על שורות הימנית, או הימנית על עמודות השמאלית. מה מקבלים בסוף? מינוס חמש, שתיים, שלוש, מינוס אחד. זאת המטריצה B המבוקשת. בואו נבדוק שאכן B כפול A שווה למטריצה קנונית C. הנה המטריצה B, הנה המטריצה A, תבצעו את הכפל. ואנחנו מקבלים 1, 0 מינוס 9, 0, 1, 5, שזו אכן המטריצה C שהיה לנו מקודם. אני משאירה לכם לבדוק שבאמת הכפל עובד. אה, אתה אומר שכופלים פה המון מטריצות, נכון. 1, 2, 3 מטריצות. עכשיו תארו לכם שהיינו עושים 5 פעולות אלמנטריות, אולי 7 פעולות אלמנטריות עד קבלת הקנונית, זה לכפול 7 מטריצות אלמנטריות. וואו, זה המון עבודה, אתה צודק. האם אפשר לעשות את זה קצת אחרת? האמת שכן. בואו נראה איך אפשר למצוא את המטריצה B ללא הכפלת כל המטריצות האלמנטריות. בואו נראה איך עושים את זה. הנה הפתרון. נחזור לשוויון שקיבלנו עבור המטריצה B. זוכרים מה היה B? E3 כפול E2 כפול E1 בסדר הזה. עכשיו אני אקח את השוויון הזה B ששווה ל-E3, E2, E1, ובואו נכפול את שני האגפים במטריצה I. מאיזה צד אני כופלת? בואו נראה. אהה, אני כופלת מצד ימין. כפלתי מצד ימין את אגף אחד, אז כפלתי מצד ימין גם את האגף השני. נכון, כשכופלים ב-I זה לא משנה, כי לא שינינו שום דבר, אבל חייבים להקפיד לכפול מאותו כיוון. רגע, מה כתוב כאן? שימו לב. b כפול i זה b. מצד שני כתוב כאן i כפול e1 כפול e2 כפול e3. מה המשמעות של מה שכתוב כאן באגף ימין? המשמעות היא זאת שאם ניקח את i ונבצע על i, על מטריצת היחידה, את הפעולות האלמנטריות e1 ואחר כך e2 ואחר כך e3, מה נקבל בסוף? את המטריצה b. כלומר, קחו את המטריצה I, תבצעו את הפעולה פי 1, שזה המשמעות של לקחת I ולכפול ב-E1 משמאל. תקבלו את המטריצה הזו. תבצעו על התוצאה את הפעולה E2, משמאל פירושו על השורות. פי 2 מקבל R2, R2 סליחה, הופך למינוס R2. ונקבל את המטריצה הבאה. תבצעו עליה את הפעולה השלישית והאחרונה. מה תקבלו בסוף? את המטריצה B, כי התוצאה של הכפל הזה זה B. והנה, במילים אחרות, אנחנו לא חייבים לבצע כפל מטריצות. בה כן צריך לבצע, לקחת את I ולבצע את אותן פעולות שעשינו על A לקבלת C, נבצע על I לקבלת B. רגע, אנחנו מכירים כבר את הדברים האלה. אפשר לעשות את הכל ביחד. שימו לב, אני אקח את A ואני אצמיד את I. נכון, זה לא למצוא הופכית, זה רק אותו רעיון. יש לי פה מטריצה שהיא בכלל לא ריבועית. אני לוקחת את A מסדר 2 על 3, מדביקה לה את I מסדר 2 על 2. אני מתחילה לבצע פעולות על A עד שאני אגיע לקנון C. במקביל, את אותן פעולות בדיוק אנחנו מבצעים על I. מה יקרה בסוף התהליך? נקבל מיידית את המטריצה B. והנה אנחנו רק לוקחים את A, מדרגים לקנונית, ובמקביל מקבלים את המטריצה B, כך ש-B כפול A היא מטריצה קנונית. זהו חברים, סיימנו להפעם. פעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.